אני לוקח אותם. לוקח את שניהם. אחד מהם נעלם? נעלם לי מטרה אחת. אני עליו, אני על ה-26 הזה. פוקס 3. פוקס 3. פוקס 3 על 29. יכול להיות שזה חודר אותנו גובה 16. יריתי על שתי מטרות. יש לנו זוג שמגיע דרומה. אני הולך עליהם. אחד בגובה 19, שני 25. פוקס 3 על זה שבגובה 28 ומבצע קרנק ימינה. אופה, מישהו פעל? מישהו אצלנו הוא פעל? יש לי קרנים נעול על גובה 24, אחריו גובה 19. יורים עליי. אני דפנסיב. ירי עליי, ירי עליי.